היי, שלום חברים, מה שלומכם? קיבלתי פנייה שהנוף של המרפסת הוא משעמם, אז אמרתי אני אחליף את הנוף, שכחתי מיקרופון. טוב, אם שומעים אותי, אז זה הכי חשוב. המסר הוא כזה, חשבתי זה צירוף מקרים, לא התייחסתי לזה, אבל יותר ויותר אני פגש אותו, אותה עדות תגובות שם ברוסית, אצל בבמה, שאנשים גם מזכירים את הבחינה הזאת, את ההיבט הזה, ההיבט הכספי. משום מה, מי שמתחיל להתעסק בפטריות, לאכול פטריות, לשמור אותם בבית, פתאום הוא שכח מה זה בעיות כספיות. זה היבט המיסטי של הפטריה, כנראה זה הכוח שלה גם, כי הפטריה נחשבת פטריית קסמים, magic mushroom. ואם לא דיברנו על זה עד עכשיו, אז אולי שמרנו את זה עד לעת עתה, כדי שנדבר, כדי שלא נבטל את הבחירה לאותם אנשים ש... כי זה ביטול בחירה. באמת, מאז שהתחלתי להתעסק בפטריה, לפני כן לא יכולתי לסגור את החודש. מאז שהתחלתי להתעסק בפטריה, ותבינו, היא לא מביאה להמון כסף. לא, אבל משום מה, קודם כל, על ידי הרחבת דת, דת קנית מה חסרת, על ידי הרחבת דת, אני התחלתי לקיים מצוות מעשר בשמחה. ממש, שזה כלעצמו, זה פלא ונס. כי לא הייתי ככה. בעוונותיי הרבים. לא הייתי ככה. ומאז התחלתי להתעסק בפטריה והרחיבה את דעתי, אז התחלתי להבין יותר דברים. בקיצור, הגעתי למסקנה לתת מעשר, ואני נותן אותו בשמחה, באמת. גם צדקה. וזו מצווה היחידה שכתוב בתורה על ידי כוחות עליונים. נשוני בניי, אומר הקדוש ברוך הוא, במצווה הזאת תנסו אותי, תפרישו מעשר לעניים, למה שצריך, למי שצריך, בלי קומבינות, בלב שלם, ואני אחזיר לכם פי כמה. ובאמת, מאז שהתחלתי עם הפטריה, התחלתי לקיים את המצוות מעשר הזה, ואז אני שכחתי מהצרות כספיות. וזה אני רואה גם פה למעלה בתגובות של בבא משה, כמו שאמרתי, פתאום ראיתי כמה אנשים גם מזכירים את הקטע הזה, שפתאום הם שכחו מהבעיות כספיות, ברגע שהם צריכים כסף, הכסף מגיע מאיפה שם. פלא ונס. אז בנוסף לכל מה שעד עכשיו הכרנו, כל התכונות המגניבות של הפטריה, כמה היא תורמת לנו בבריאות ונותנת לנו כוחות וכן הלאה, אז תדעו לכם, היא איכשהו מהווה מגנט לכסף. זה טיפ חשוב, לא? שיהיה שבת שלום ומבורך.